יש איזשהו קשר בין מתמטיקה למוזיקה. היום כשאני יודעת מתמטיקה הרבה יותר טוב, אז זה טיפה נותן לי לראות קשר בין דברים וסדרה של צלילים. שיש קשר וזה יוצר איזושהי הרמוניה מעניינת. אני חושבת שמגיל קטן מאוד אני אוהבת את החלק היצירתי, כאילו שהמתמטיקה מקנה לך, יש אופן חשיבה מתמטי שהוא מאוד מפתח חשיבה יצירתית ומחוץ לקופסה ונותן לך כלים שאתה יכול להשתמש בהם בכל מיני תחומים מדעיים וטכנולוגיים. למשל מדעי המחשב, נושאים של אלגוריתמיקה, קומבינטוריקה, הסתברות. אנחנו פקולטה שהיא יחסית לא גדולה. יש הרבה אינטימיות וכל אחד מכיר את כולם. ויש הרבה עזרה הדדית וחמימות, גם עם אנשי הסגל. יכול להיות שיש מרצה בכיתה של 20 או 15 סטודנטים, וזה ממש נותן יחס אישי ונותן לנו גם להכיר אותו יותר טוב, והוא מכיר אותנו, וגם אכפת לו שמאוד נצליח ככה. המודל הזה, הוא רוצה למדוד את המקצב. הטכניון הוא מעודד לחשיבה שהיא מאוד מאתגרת ומפתחת, ונותנת כלים גם לתעשייה בהמשך. ויש לנו מרצים מצוינים, גם בארץ והם גם מוכרים בעולם. חוץ מלמוד מתמטיקה, אני מאוד אוהבת לתכנת. אני ממש נהנית לצאת לבלות עם חברים כשיוצא וכשאנחנו קצת בחופש מהלימודים, וגם להיות עם חברים שלי כאן. אני בעיקר חולמת שאני אהיה מרוצה מהמקום שלי, ואני ארצה לחקור דברים שקשורים למדעי המחשב באמצעות מתמטיקה. שזה באמת אני משהו שאני מאוד אוהבת מגיל צעיר.